באת עם צוללת מהבית היום, אני מבין. כן, אתה יודע מה, אתה אומר צוללת, והסיפור הזה צלל, תגיד, כבר הרבה זמן, אין כותרות על צוללות, כלום. אניגמה ממש. כן, פים, פשוט, מה קרה? יש לך איזה ערכה, איזה... לא יודע, אולי יצא להם אמיץ, זאת מישהו הוציא להם את ה... מפקד, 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 מחיל הים, הוציא להם... כן, הוציא להם את כל ה... אומנם לא חתם עליו את הציר, אבל אמרת שרצים. אבל ראינו אצל ריקלי, ממשיכים ללכת עם זה, כן, הצוללות. בסדר. זה מה שיש לכם לעשות בחמישי בערב, חברים. מה אתה אומר? מה הסיפור שלנו? תשמע, אני קמתי בבוקר להתבטאות עם שעשעת אותי, אבל אני בכלל לא משעשעת של בני גנץ, זה פשוט רגיל להשתעשע מהתבטאויות של בני גנץ. כן. והוא אמר לעיתון סעודי בשם שרק אל-אווסט, את המזרח התיכון, שירושלים תישאר מאוחדת בריבונות ישראל, אבל יהיה במקום למדינה פלסטינית, שמצד אחד זה מצחיק, כי אני לא יודע איפה יש מקום בירושלים מאוחדת לדבר כזה, מצד שני זה קצת... קצת מטריד על הלכת. העיקר מאוחדת, אבל זה אולי הוא אמר באוזן שלא שומע. כן, לא שמע את זה. כן, לא שמע את זה כל כך. זה קצת... יש מקום רק באוזן אחת. וחיסונים וזה, מה אתה אומר? אלה שיש פה חבורה מעניינת שאומרת לא צריך להתחסן. שמע, אני אומר לך על עצמי, בסדר, אני קודם אגיד על עצמי. כן, אני לא חושב שיש בהם חיסון, אני אוהב מדענים, אני מאמין להם. אבל אני, כל טכנולוגיה שאתה תביא לי שהיא חדשה ברפואה, השתלת שיער, קיצור קיבה, ניתוח לייזר בעיניים, אני תמיד יחכה סתם מהפחד. אבל אני טוב, אני איש פשוט שיושב פה לידך. היום חברת הכנסת יוליה מלינובסקי אמרה שהיא שוקלת והיא כנראה לא תתחסן. חברי כנסת האלה יש להם אחריות גדולה, ואחרי זה ראיתי שגם ליברמן, לא הייתי אומר גיבה, אבל בוא נגיד גם לא בדיוק. אני לא מטיף מוסר, הוא אמר. הוא ידוע כמישהו שלא עושה כלום עם הח"כים שלו. אף פעם לא שולט עליהם, נותן להם חופש. כן, אני אומר לך בוודאות שהם היו מתחברים. לנתניהו כולם שם, כל הרשימה הם לא ליברמן. ראיתי ציוץ מצחיק על זה. מישהו כתב על מה שיוליה מלינובסקי אמרה, שאם אתה עובד אצל ליברמן, זה הדבר הכי חכם זה להתרחק מאנשים עם מזרקים. אז אפשר להבין אותם. טוב, אבל לא נשמע להנחיות, הוא גם אמר פעם. אז אולי נלך לזה. הוא לא נשמע להנחיות, אגב. הבן שלו לא הרגיש טוב, הם עשו חתונה, בסוף התברר שהיה לו קורונה, וגם ליברמן עכשיו בגלל זה בבידוד. פעמיים הוא היה, זה פעם שנייה שהוא בבידוד, אותו אחד שאמר לו לשמוע להנחיות. בסדר. דוגמה אישית, לפחות. אבל לפחות ככה הוא מקבל כותרת. כן, בדיוק. זהו, אחרת מזה ליברמן. אז בוא נראה מה הכותרות, מה הולך להיות כאן הערב, הנה. הערב בסיפור המרכזי, 5 ימים למועד האחרון להעברת תקציב והמערכת הפוליטית כמרקחה. האם נפתחו מגעים בין הליכוד לכחול לבן? ברקע העלייה הדרמטית בתחלואה ולקראת תחילת מתן החיסונים, פרופסור חזי לוי בריאיון. השתלטות בדואית על אדמות מדינה והפעם במרכז הארץ, מיד כל הפרטים. האם יש גזענות בבתי הספר בתל אביב? חברת הכנסת מאי גולן תספר על המתרחש בדרום העיר. וגם, לאחר מספר ימים גשומים בארצנו, נהיה עם תחזית מזג האוויר המעודכנת והמלאה. הסיפור המרכזי, מתחילים. אוקיי, אנחנו נפתח קצת עם הרכבת הרים של הבחירות. יהיה, לא יהיה, כן יהיה, בשעות האחרונות יש דיווחים שיש איזושהי הסכמה. אני באמת לא יודע, כן, אבל אני כאילו ראיתי שעמית סגל אומר שיש הכחשות, ואני ראיתי כתבים אחרים אומרים שיש הכחשות, אז לא יודע, אבל אפשר לשאול את הלל ביטון רוזן, שאולי יודע קצת יותר מאיתנו. שלום, שלום, ערב טוב. אז אני אתחיל ואגיד שבאמת בשעות האחרונות אנחנו מקבלים הרבה מאוד מסרים, בעיקר מגופי תקשורת אחרים, מכל מיני כתבים פוליטיים, שהדבר הזה זה לא דבר מופרך. באמת יש מי שמתדרך משתי המפלגות הללו, ועומד מאחורי זה איזשהו קו מחשבה מאוד ברור. אנחנו נזרוק, נצית איזשהו גפרור, ונראה אם יש מזה מדורה, נראה אם מישהו מגיע עם מטף, נראה אם נוצרת שריפה. בלון ניסוי. אבל בסופו של יום, האנשים הבכירים ביותר במפלגות, שזה בני גנץ ובנימין נתניהו, ראש הממשלה, כרגע לא יושבים למסע ומתן האחד עם השני, ועד שזה לא יקרה, כולם יכולים להבין דבר אחד, אנחנו לקראת בחירות. אני גם לא בטוח שבני גנץ הוא הבכיר במפלגה. זה על הנייר, צריך לומר, אבל... הייתי היום גם שאשכנזי התחיל קצת באינסטגרם לעלות דברים, עשה ביקור במדה, מה שנקרא בפוליטיקה, כדי לתקוע למישהו סכין בגב, אתה צריך לעמוד קודם מאחוריו. אז זה אשכנזי, אבל מה על הפרק? מה הקשרה? אז קודם כל, כל מי שחשב שהעניין פה הוא באמת העברת התקציב, טעות בידו, בסופו של יום יש הרבה מאוד מחלוקות, בליכוד לא מוכנים יותר שניסן קורן יהיה שר המשפטים, בליכוד לא מוכנים שתהיה רוטציה, ובליכוד רוצים לפחות עוד תחנת יציאה אחת מההסכם. מנגד בכחול לבן רוצים את ההפך הגמור, ניסן קורן מבחינתו הם מדיחים אותו ממשרד המשפטים, הסיפור גמור, וגם מבחינת שאר
החברי כנסת מהמצד היותר שמאלי בכחול לבן, רם שפע, אסף זמיר ומיקי חיימוביץ', מבחינתם הסיפור גמור, הם רוצים בחירות, למרות שלפי כל סקר הם לא יהיו בכנסת הבאה, מה? הם יצביעו לפזר את הכנסת אם הדבר הזה יקרה? כן, כן, ודאי. הם כבר הצביעו בטרומית כלל סיעת כחול לבן, הם לא יעססו, הם גם רוצים לעשות את זה. עוד פעם, גם איתן גינזבורג מצטרף לאותה חבורה כזאת. ושוב, באמת חשוב להדגיש שמדובר על אנשים שלפי כל סקר הגיוני ובריא לא יהיו בכנסת הבאה. ובכחול לבן, בסופו של דבר, מלבד זה שהם רוצים שניסנקורן יישאר במשרד המשפטים, מבחינתם הם רוצים להעביר את התקציב ל-21 ממש בשבוע הבא, ויתרה מכך, כן. אבל צריך לומר דבר אחד חשוב, כי אתה מדגיש כאן כל הזמן את הנושא של שר המשפטים, זה נכון שזה מחלוקת, אבל זה לא סלע מחלוקת, כי איתמר ועלל, הנושא של שר המשפטים הוא לא דבר שכתוב בהסכם מבחינה הזאת, שאם הליכוד מוריד אותו, אז זהו, בדיוק. אז בעניין הזה לא יכול הליכוד לבוא ולהגיד אם לא, אז אנחנו זה. אז אם לא, באמת אפשר להפר את ההסכם, אבל אז גנץ על פי ההסכם ראש הממשלה, בינתיים עד לבחירות. את הבחירות האלה אפשר ללכת אליהם מבחינת הימין, מבחינת נתניהו, רק על התקציב, או על הפרה אחרת, גם דברים שמעלים על הפרק, אבל לא על שר המשפטים. אז אם באמת נפשט את הדברים למה שנקרא בשפת עם תכלס, בליכוד יקנו את הממשלה הזאת עד תומה, כל עוד בני גנץ לא יחליף את נתניהו בראשות הממשלה. לצערנו הרב, וגם צריך להגיד את האמת, לנתניהו נוח בממשלה הזאת שלא מאתגרים אותו מימין, שהאתגרים מימין מגיעים מבחוץ ולא מבפנים, שאין אנשים שלוטשים עיניים לתפקיד ראש הממשלה, כדוגמת בנט וגדעון סער, ונוח יכול להישאר איתה. אבל הוא לא יכול לחיות עם האיום או מהחשש שגנץ יחליף אותו, וזה באמת סלע המחלוקת. אם היום בני גנץ אומר, אני מוותר על הרוטציה, אני נשאר שר הביטחון שלך עד 2023, הממשלה הזאת תמשיך ותתקדם. אבל עדיין צריך לעשות הסכם אחר, נכון? כי יש הסכם. לא, זה לא רק הסכם, יש... אם הממשלה הזאת רוצה להמשיך לתפקד, יש חקיקה שצריך להעביר בכנסת. זה קודם כל תקציב גם, בלי תקציב גם ככה מתפזרת אוטומט. לא, אז מה שהם דיברו, שאולי הם יעשו עוד פעם תיקון לחוק יסוד. מה, יש להם כן, זמן אבל לדבר? אין גם, אני לא בטוח שיש גם ידיים לזה. אין 70 אצבעות, זה בדיוק, נכון. בדיוק, אין ידיים. אין מספיק ידיים. בשביל החוק יסוד, אבל התקציב אתה צריך זמן לעבור. כי למעשה עכשיו אנחנו כבר אוזר והנדל לא נספרים כחלק כן. מכחול לבן, אז כבר ירדנו ל-70. ואם אנחנו מורידים את ששה ביטון... מורידים, לא רואים, מורידים. שרן השכל ו... היא ממלאת מקום ראש הממשלה עכשיו. הגענו ל-67 ולהשיג עוד 3 אצבעות שבעצם נגיע ל-70, שיכולים להצביע בעד תיקון החקיקה, כנראה שלא יהיה. המצב מורכב, אבל כמו בחודש אוגוסט האחרון, שהכל נסגר בשעות האחרונות, גם הפעם זה בהחלט יתכן. כן, אבל באוגוסט הרעיון היה שעשו באמת התיקון הזה לחוק יסוד של העברת תקציב. הפעם אתה צריך להעביר את התקציב, זה הדבר היחיד שיכול להציל את הממשלה. כן. יש לך את יום ראשון שהוא חייב לעבור בממשלה, ואחרי זה יומיים, עד שלישי בלילה, להעביר תקציב בכנסת, זה... אפשר להעביר. וזה במידה וסיכמו לפני זה, שהולכים בכלל להעביר גם. כן, הכל גם מסוכם, זה הצבעות. אנחנו לא שם, אנחנו לא שם. אפשר להעביר תקציב ב3 קריאות, גם בוועדת הכספים וגם בכנסת. כשרוצים, הדברים קורים מאוד מאוד מהר. אבל תסכים איתי שמה שיקרה זה מה שנתניהו רוצה. כן, אין שאלה. תמיד הוא יודע ככה. כן, וגם ככל שכחול לבן, אם יקרה משהו, ככל שכחול לבן, זה קרה ככה גם בשרת התקציב הקודמת, אומרים נתניהו יתקפל. ככל שהם אומרים יותר נתניהו יתקפל, אז אתה מבין שזה... מבין מי המתקפל. שהוא מנהל, שהוא מנהל את העניינים. תגיד מה... תראה, אם נסתכל עכשיו על הסקרים, כן? לפחות על הסקרים, אתה יודע, אני לא איש סקרים, אבל כשאני מסתכל על הסקרים, למה אני מסתכל על הסקרים? כי מפלגות מסתכלות על הסקרים. אין להם מדיד אחר, זה המדד היחידי שהן יכולות... פועלות לפי. כן, פועלות גם לפי זה. אתה רואה עכשיו תקופה שבנט שותק. למה? כי הוא ירד וסער אוכל מנדטים לפחות בסקרים. זה אולי יכול להחזיר בסופו של דבר, ואגב, אנחנו רואים בכמים האחרונים שבנט לא תוקף את נתניהו פתאום, נכון? להפך. לא, פחות. אומר, בלי פסילות אישיות. לא, כן, כן, אבל ברמה הזאת של לא נלך איתו, אנחנו כבר לא, אני ראש הממשלה. הוא מבדל את עצמו. הוא דיבר עד לפני שבועיים, אני מתמודד על ראשות הממשלה. אנחנו לא שומעים את זה, זאת אומרת, לא על הראש של ביבי. גם היה אומר, נתניהו רק ברמה האישית. בדיוק, בדיוק. אז האם זה דבר שיכול להוביל בסופו של דבר עוד פעם לבלוק ימין? כן, חד וחלק. בסופו של דבר, אני קטונתי מלדבר את סיעת ימין, אבל מבחינת הדיווח, מעל שבוע סיעת ימינה ירדה למחתרת, אנחנו לא רואים שם רעיונות של חברי הכנסת של המפלגה, הם מבינים היטב שההתרסקות מ-20 פלוס מנדטים ל-13, זה בעצם התפוצץ להם עכשיו בפנים, הם ידעו שזה התפוצץ מתישהו, אבל הם לא ידעו שזה יהיה כל כך מוקדם ברגע שגדעון סער נכנס למשחק,
הם מבינים דבר אחד מאוד ברור, שכל עוד הם לא יכריעו בין אנחנו חלק מגוש הימין על כל ההשלכות המשתמות מכך, או שאנחנו חוברים לאנשים נתניהו, זה, כמו, כן. לא, יש את הגוש לא נתניהו, אני מאוד מסכים איתך, זה נהיה נתניהו לא נתניהו, גם לזה יהיה מחיר יותר גדול מאשר יחזרו לגוש הימין. בסופו של דבר, הישיבה לגדר הזאת לא תחזיק מים, היא רק לאט לאט עוד ועוד תקטין אותם. להערכתי, עוד לפני שהכנסת תתפזר, או בימים הראשונים לאחר מכן, סיעת ימין תצטרך להכריע ולהגיד, או שאנחנו נענים לדרישתו של ליברמן, של סער, של לפיד, לא יקרה, לא יקרה. בגוש לא נתניהו, ואז יכול ליצור פיצול בימינה. לא, זה מאוד יכול לקרות שבסופו של דבר... פיצול במה, שסמוטריץ' הולך? שסמוטריץ' ילך ברשימה של הציונות הדתית. יש דיבורים מאוד חזקים על כך. לא, אבל איזה מקום בנט יהיה? לא, בנט, מה שנקרא הימין החדש עם הילד שקד וחבורתו, וסמוטריץ' לא יעברו את אחוז החסימה, שוב. עוד פעם הדבר הזה. יכול מאוד להיות שפה הצודק. ואז הם צריכים גם לדבר על אחוז החסימה. יכול מאוד להיות שפה הצודק. בואו לא נשלה את עצמנו בין השלישייה הראשונה בימינה, אין אהבה גדולה. בין בנט, שקד וסמוטריץ', והתרחיש היותר הגיוני שיקרה, שבסופו של דבר האמירה לכאורה בלי חרמות, בנט ייאלץ להגיד, אנחנו חלק מבלוק ימין, חד משמעית. וצריך לומר שאהבה גדולה אין בשום מפלגה בין הראשיים לאחרים, כלוש, בכחול לבן, איזה אהבה גדולה יש. ישראל כץ. נתניהו, מה זה אהבה? מה אני אגיד לך? לאבבורט. מה זה? מנגינה, אפשר להתחיל עם כינור. פוליטיקה אין אהבה. אבל אתה יודע, קורה פה משהו מדהים, כולם, כל פעם, אנחנו מדברים כבר לקראת בחירות רביעיות כל הזמן, המילה סקרים, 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 ושהם לא פוגעים. ותמיד מתנהלים על פי הסקרים. הפרמטר הזה מנהל אותנו. אין לך מדד אחר. אבל תראה מה הוא, תראה מה, נכון, אבל תראה מה זה עושה לבנט. שהוא, כמו שהלל אומר, התרסק מ-20 ל-13, אני אומר שהוא גם לא היה ב-13. שזה קטע, באמת, באמת של הדברים. ולכן זה פי, מכניס פה את האנשים למין... לא, אני חושב שהוא גם מבין כאן משהו, שגדעון, אין לו באמת סיכוי לקחת את הקולות שהם רק לו ביבי. אין לו באמת סיכוי כזה. כי כל אלטרנטיבה שתקום... זה אפילו מימין אליו סער, ופתאום חולדאי, ואייזנקוט. אתה רואה בכל הסקרים שהם נוגסים לו בדיוק את הגוש הזה. ולכן הוא חייב... היה וזה נכון, כן, היה וזה נכון. לא, אבל ביחס שלו, איך הוא מנתח את זה? אני לא יודע אם זה מה שבאמת יקרה. ולכן הוא גם לא יכול לתקוף יותר את נתניהו. זה בדיוק הנקודה שבדיוק מתחבר לתחילת הדברים, וזה בהחלט מעניין בעניין הזה. אני אומר, בוא נגיד שהימים הקרובים בעצם ייתנו, יראו לנו לאן זה הולכים. אם הבחירות ידחו, בנט שוב יחזור לדבר הרבה, כי יש זמן. כן, וגם אז, גם אז יקרה דבר נוסף שנתניהו פחות אוהב אותו, זה מפלגה חדשה של רק לא ביבי, שיהיה לה זמן להתארגן. כי כרגע, אם הולכים לבחירות מהירות, אין לה זמן להתארגן למפלגה חדשה. כן, אבל ראינו גם שכחול לבן זה הזמן שהיה לה, והם... כן, אבל כחול לבן לא הייתה בתקופה, אבל כחול לבן יכל לעשות כנסים, ורעש, אנחנו בקורונה. אני מדבר פה על אנשים שלפחות בסקרים, הם הזדהו כרק לא ביבי, או כאלה שזה השאיפה העיקרית שלהם, והם הסכימו להצביע לנפתלי בנט. האיש... בסקרים, כן. כן, לא, אבל זה שהם הסכימו להגיד אפילו לסוקר... נכון. אני מצביע נגד מישהו שהוא כאילו הכי הפוך מכל מה שאני חושב. נסכם את הדברים בכך שאו שתקום סוג של קואליציה חדשה, לכל הפחות הסכם קואליציוני חדש, או שבאמת נראה את הכנסת מתפזרת. נתניהו וגנץ מעדיפים שהבחירות לא יקרו בחודש מרץ הקרוב. אם בסופו של דבר מועד הבחירות יידחה, זה אך ורק בגלל ששני אנשים הללו מבינים שעדיף המערכת לבחירות בקיץ ולא עדיין לפני שהקורונה הייתה. אולי אפשר להגיד אולי לסיכום, שגם בסקרים, אם אני לא טועה אחרון, נתן 28 מנדטים לליכוד. 27. זה היה גם בקודמים. זה גם היה בקודמים, אז כן, זה לא נתפס. בלי קשר לי אם לתמוך בו או לא. לא נתפס. נתון כזה תחת כל הנסיבות הנוכחיות. ויש לו עוד כלים בכיס, ויש לו עוד כלים והפתעות. לתת בהמשך. כולם עד הריבר, אנחנו עד הריבר. לגמרי, כן. אנחנו מסכנים שלא שומעים באוזן ולא יודעים מה קורה. אלי ביטון רוזן, תודה רבה. תודה לך, בוא. נצא להפסקה קלה. מיד נשוב עם עוד כותרות, תראו מה קורה, השתלטויות, בדואיות ועוד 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 ועוד. מיד. חזרנו, ועכשיו אנחנו נעבור לסיפור של השתלטות של בדואים על איזשהו אזור והטלת אימה על האנשים שגרים באזור, ולא, זה לא קורה בדרום הרחוק וגם לא בצפון הרחוק, ממש פה במרכז ובכפר חב"ד, מוטי קסטל. ערב טוב. אין לנו את הסיפור בקצרה. בכפר חב"ד, סמוך לשם מתגוררים כבר הרבה שנים בדואים שהשתלטו שם על אדמות סמוך לבסיס. הם פרצו הרבה ליישוב, אבל עכשיו זה כבר עבר לשלב הבא. בואו נצפה בכתבה שהכנו.
חודשים רבים סובלים תושבי כפר חב"ד מגנבות חוזרות ונשנות של רכוש על ידי בדואים המתגוררים בסמוך ראיתי, בצורה קיבלתי. לא חוקית. אנחנו רואים מאחוריי כרגע, אנחנו רואים מתחם שיש בו עשרות מבנים לא חוקיים, הם צמודים לבסיס צבאי שנמצא משמאלנו. קיימים במתחם מאות אנשים שרובם בני מיעוטים, רובם עוסקים אפילו בפעילויות לא חוקיות. זה לא קורה בפזורות הבדואיות בנגב או בבקעת הירדן, כל זה מתרחש במרכז הארץ, סמוך למחנה גידונים שליד בסיס צריפין. הצבא עצמו שמתמודד עם התופעה נאלץ להקים חומה בגובה של למעלה מ-9 מטרים, החוצצת בין קיר המחנה לבין המאחז הלא חוקי, בכדי למנוע פריצות לתוך הבסיס. התושבים מתלוננים על אוזלת יד מוחלטת מצד הרשויות, גם המשטרה לטענתם לא עושה דבר. אנחנו רואים התנהלות פיראטית לחלוטין במתחם, תוך זלזול בחוק וזלזול באנשים ובכל התושבים של היישובים שגרים בסמוך. לאחרונה ולאחר שתושבי כפר חב"ד התאגדו והחליטו לטפל בבעיה בכוחות עצמם, הם הגיעו למקום והתעמתו עם הפולשים הממררים את חייהם. ראשי השבט הבטיחו כי תופעת הגנבות תיפסק. אלא שבנוסף לתופעת הגנבות, בשבועות האחרונים נשמעים קולות ירי תכופים באזור. מבוצע מהמקום ירי תכוף שמגיע מעל הבניינים, מעל ראשי האנשים בכפר חב"ד. אנשים סובלים, אנשים מרגישים שהם לא בטוחים, שיורים עליהם נתבים מעל הראש. לפני כחודש ביצענו במקום כמדי פעם ביקורות, יחד עם משרדי ממשלה שונים ומשטרת ישראל, משמר הגבול. אבל כנראה זה לא מרתיע אותם. רק השבוע ולאחר ירי מתמשך, רץ אחד התושבים לפרדס הסמוך, הוא הספיק לראות שני רכבים המתרחקים מהמקום. מבדיקה של לוחיות הרישוי שהספיק לרשום מתברר, כי הלוחיות מזויפות ושייכות בכלל למסעיות שנגנבו מזמן. אנחנו מבקשים ממשטרת ישראל, רשויות המדינה ומשרדי הממשלה הרלוונטיים, תגיעו לכאן, תתנו מענה ותעצרו את ההתנהלות המחפירה הזאת. התושבים מספרים כי ההרגשה היא כמו במערב הפרוע, האומץ של הפורעים והתרחבותם הגיאוגרפית והדמוגרפית רק גדל מיום ליום, והסוף לא נראה באופק. מה זה סוף לא נראה באופק? פשוט מדהים הדבר הזה. נראה לי כמו רק ההתחלה, לא הסוף. כן, רק ההתחלה. משה גוטמן, יושב ראש ארגון מתנדבים שם בכפר חב"ד, ערב טוב. נראה לי שפה שקט לך יותר. שקט בעיניים האמת. כפר חב"ד יישוב שקרוב ל-9,000 תושבים. סובל מהרבה התנחלויות של התפרצויות, גנבות אופניים, טרקטורונים. יש לנו חקלאים שעובדים על פרדסים של דבש, משקטים כוורות על בסיס שבועי, ואין לו שוברים את הכוורות. הורסים לו אותם. השחטה לשמה. השחטה לשמה פשוט. לפני חודש היה לנו ניסיון גנימה של שני כלים. גנבים ברחו לקנות המתחם של תא בוליבדה. באנו למתחם כל התושבים, עשינו שם בלגן, הגיעו כל משטרת רמלה, להגיע את השטח, הגיע השייח, התנצל, הבטיח שוטר לא יקרה שום גנבות. אנחנו נגיד לך חודש כבר אין גנבות, והחודש האחרון, תופעת הירי הוגברה. בעלות אתה שומע צרורות, מצאנו כלים גם. באנו למבנים ש... זאת אומרת, כדורים שורקים מעל הראש של התושבים? כן, תושב שולח לי שגם... ובואו נרשת את האנשים, מי שלא ככה מכיר את המקום. אנחנו מדברים קרוב ממש לנדבג. צומת אסף הרופא, קילומטר וחצי מנדבג. קו אווירי, כמעט שקילומטר מנדבג. המצב יגיע לרצוף. אני לא מדבר עם קליה כזה, גם יכול להגיע למטוס אגב. אמראות, אתה יודע, זה קרוב, בוא, איך אתה יודע? אלא אם דין, אלא הם הלכו אחרי המסעית, גנבו את הג'יפ מתוך החניה של המשטרה, שפר שמוכסנת. אותו ג'יפ נגנב מהם. משטרת רמלה. לא, מהמשטרה עצמה, בואו, לקחו את הג'יפ שנגנב, סופה. הג'יפ נגנב מתוך החניה, הם עושים את מה שהם רוצים. אנשים עושים הליכות, חוטפים מכות מהילדים שלהם, לוקחים מקלות לפני חודשיים וחצי, במקרה חבר עיתונאי גם עובד, הלך עשה הליכה, שני החברים משם, הביאו לו פיצוץ עם מקל. מי שמכיר את האזור, את כפר חב"ד, ואני מכיר את את האזור, צפריה ליד, אתה רואה, תמיד עושים שם ג'וגינג בחוץ, יוצאים לבד, אז מה, היום זה חשש כבר? אנחנו יותר, גם בארגון שלנו מתנדבים, תמיד עם העין פקוחה על כל דבר שיש, גם שלשום בערב היו חבר'ה שלהם שסבבו, ישר באנו לכיוונם, אל תתכנסו לפה, תחזרו חזרה לתוך השטחים והפרדסים, תעשו מה שאתם רוצים בפרדסים. כפר חב"ד, אנשים, מערכת האמת, אם היו, חבר שלי ספציפי, אם הייתי עושה הליכה פעם עד הצומת, אני עושה לתוך הכפר היום תהליכה, אני מדהים לא להתנכל איתם. לא נתפס, רגע, אבל מה המטרה? זה התנכלות לשם התנכלות, זה על רקע לאומני, זה כדי להרחיב את הטריטוריה של... שליטה, לשלול, לשלול. לפי דעתי זה שליטה. קח את דעמש שהתחיל ב-1996 עם קרוון אחד, היום דעמש מוחלצת... זה החמולה? חמולה, איפה שניר צבי, קרוב 1,000 תושבים.
יש להם דרישות מהמדינה. המועצה שלנו משלמת להם בשנה 2 מיליון שקל. אי אפשר להזיז אותם. אי אפשר להזיז. פרוטקשן? לא פרוטקשן, סבסוד והכל. עכשיו גם אבו ליבדה. סוג של. פרוטקשן. כי זה לא חוקי, אז זה פרוטקשן, כן. אבו ליבדה, גודלים. הגיע מצב שהצבא שם חומות של 9 מטר. העמדת שמירה שם של החיילים, בתוך, אתה יודע, כאילו בשטחים, בתוך עמדת פלייבוקס, כאילו, אתה יודע, מוגנת. יש פילבוקס ליד כפר חב"ד? כן, בבסיס, בצמוד. אני חושב שהפעם האחרונה שהיה משהו דומה לזה, זה כשקמה המדינה כפר חב"ד, הוא היה סופר יישוב ספר, ואז התקפות של הפדיון היו בכפר חב"ד. מה הכי מחיספו גם? זה לא יאמן. עכשיו תקופת הקורונה, אנחנו רואים פתאום את המשטרה, כל היום בכפר חב"ד דוחפת אותנו, בלי סוף. אנחנו קמים בבוקר, 6 רכבים של משטרת ישראל, סמויים, לא סמויים, כי אנחנו ג'ואריש. יש כמה חולים. לא, זה לא נתפס, זה פשוט לא נתפס. אבל שם אנחנו חוטפים ירי. אני השבוע רדפתי אחרי, הייתי בכניסה לכפר, שמעתי את הצרור, בקבוצה של מתנדבים, נשאר דיווחו שיש צרורות של ירי, נכנסתי לפרדס, יצאתי 3 רכבים. מתוך 3 רכבים, 2 רכבים, מספרים משוכפלים בכלל של משאיות. ראו אותי, ברחו הפרדסים, ברוכים. מה הקיבוצים לידכם אומרים על הסיפור? מושב ניר צבי סובר מאוד חזק מהם. יש חומה שמפרידה בין מושב ניר צבי לפרדס ניר, חומה בגובה של 8 מטר. מה שבונים אותה, הם מגיעים עם שופל בלילה, מפילים אותה. אבל זאת הבעיה, אתה יודע, אנחנו מגנים את עצמנו לדעת כל הזמן. כל הזמן סוגרים, יש מסתננים, סוגרים. במקום להוציא... מה זה סוגר? אפילו לא מחבלים. כן, זה לא יאמן, לא יאמן, לא יאמן. ברגע שזה יהיה מצב ש... זה מה שאנחנו רואים עכשיו, זה כפר חב"ד, נכון? המשטרה, התמונות האלה... זה, קילומטר מכפר חב"ד, זה בסיס גדעונים. אתה רואה את החומות של 9 מטר. לא, בסיס של צה"ל. של צה"ל. אתה רואה את העמדה שלהם. אתה רואה את החיילים מאבטחים בתוך עמדה ממוגנת. בתוך מרכז הארץ, באסף הרופא. עכשיו, הם עושים מה שהם רוצים לעצמם, יש שם מהכל והכל. אגב, אני בטוח שהעמדה הזאת לא חוקית, אבל נעזור. כן, בסדר, צה"ל. עוד בלי סוף. והכי מכניס לנו באמת זה, אנחנו מרגישים בשבוע האחרון שהמשטרה פתאום הוכיחה את עצמה שיש קורונה, היא יכולה לשים בכפר חב"ד 6 ניידות משטרה לאכוף את הקורונה. אבל שיש ירי, שיש ונדליזם מתוכם, שריפות, בלי סוף. יש לי המון סרטונים, אני מגיע... אצל הבדואים אוכפים את הקורונה גם ככה? לא אוכפים, לא נכנסים, כי אסור להיכנס לשם, בלי אישור של קצין. מה המשטרה אומרת שאתם כן מדברים איתם? לפני שנקריא את התגובה, אני בלא ראשון. מה לעשות? שמע, השוטר שמגיע לזירה, אני השבוע הגיע לעדת. לא, מפקד התחנה האזורית. אני לא בקשר איתו, מפקד חדש שהגיע, האמת. הקשר לנו במשטרה, הקשר מאוד, אנחנו עובדים איתם בשוטף וכל הדברים, אנחנו מתנדבים, אני גם מתנדב במשטרה. אנחנו מתנדבים במשטרה, הפחד שלנו זה התחבות שלהם, זה הוונדליזם שלהם, זה שהם עושים מה שבא להם. ושמישהו אחד יום אחד יקום כי ייכנסו לו הביתה, אז יקרה מה שקרה בעומר. אני יכול להגיד לך שדיברתי עם אנשים, שאני מה לדבר על זה, אמרו לי, תקשיב, למה לך? התנגדו בך, יספרו לך את הרכב אולי. אין לך פאנצ'רי. מוטי, תגובות לסיפור? אני דיברתי עם דובר צה"ל, הם מסרו לי כך, מחנה גדעונים שמור ומאובטח, כפי שנדרש ממחנה צבאי, באופן המספק מענה מבצעי הולם, תוך התחשבות בסביבת המחנה. עוד הם אומרים לי שם, בעבר היו תקריות עם אותה חמולה, בזמן האחרון לא היה שום דבר, וכשיש אירועים, הם מטופלים על ידי משטרת ישראל. שלא גנבו להם את כל הנשק, ואז לא יהיה להם איפה להגיד בכלל. אם אתה רוצה לדעת עוד פרטים, תפנה בבקשה למשטרה, זה התחום האחריות שלהם. ומה אומרים במשטרה? פניתי למשטרה, במשטרה לא מסרו תגובה. אני רוצה להוסיף עוד נקודה. לא, יש לנו פה עכשיו איזו תגובה, זו תגובה שהגיעה עכשיו... לא, זה לא, זה... אוקיי, אוקיי. הם היו עסוקים בתגובה הזאת, אז לא מסכים תגובה אחרת. עדיין מחכה, הם לא מסרו לתגובה. אני רוצה להוסיף עוד משפט, זה מעופן של התפנות פסולת. אני נדרסתי ידי מסעית, מסעית פגע בי. בזמנו שאתם אמרו לי, תקשיב טוב, אל תבוא לפה. מה אני אגיד לכם? טוב, אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי הדבר המטורף הזה. תשמע, זה עכשיו בכפר חב"ד זה עוד ימשיך. זה הגיע לעוד מקומות. זה היה בדרום. ברור. ומשם זה התפשט, לא שמת את זה שם. כי אתה נותן, אז לוקחים. הבעיה הגדולה היא שהם כבר כמעט 300 איש שם. השומר החדש הרי קם בשביל העניינים האלה. הייתי פינויים של יותר גדולים. יותר מ-300 איש בחיי. תודה רבה לך, משה קודם, יושב ראש ארגון מתנדבים בכפר חב"ד. כן, טוב, אנחנו הולכים לעוד מחדל, לא? למסתננים וכל הבלגנים, ועוד לא רק זה, גם דברים אחרים. מאי גולן באולפן הנייד שלנו. תחייכי, מאי, לפני שבת. חג שמח ושבת שלום. לא, יש פה פשוט, קודם כל חנוכה שמח לכל עם ישראל, לכם. את יודעים מה הצוללות שם? לצופי ערוץ 20 היקרים. זהו, אתה לא מבין, יש פה, בהיעדר מסיבות בומבמלה, יש פה באמת חגיגות נפלאות למי שמשעמם לו בבית ורוצה להגיע, מוזמן, יש פה מוזיקה, יש שמחה, יש מאוד נחמד פה. בואי נסביר רק לצופים על מה אנחנו מדברים, שאנחנו רואים פה את הכותרת גזענות בתל אביב, היום פורסם תחקיר בארץ. רק עם מי אני מדברת, אני לא רואה, סליחה. אני איתמר.
איתמר פליישמן נגנה, התגנב לאולפן ונכנס, כן. הוא הסתנן. כן. זה באמת לא מצחיק. האמת שזה קצת מצחיק. יש לנו לא מעט מסתננים, כן. היום בעיתון הארץ כתבת לי ירון, שמתעסקת הרבה בנושא המסתננים, פרסמה כתבה שממנה עולה, שמעל ל-90% מילדי המסתננים בתל אביב לומדים בבתי ספר נפרדים. זאת אומרת, אפס סירוב עם הישראלים והיהודים שלא יראו אותם. התירוץ של עיריית תל אביב הייתה, באמת, זו התגובה שלהם, שהחיים הם לא סרט הוליוודי, אני רציני, זו התגובה, החיים הם לא סרט הוליוודי, ולכן אי אפשר לפזר את הילדים האלה בין השכונות, והם נופלים בעיקר לאנשי דרום תל אביב, מאי, ועל זה את יכולה להסביר לנו יותר. כן, טוב, אז מה שקורה בדרום תל אביב זה בכלל בתל אביב, כן, מדינת תל אביב, זה הצביעות במיטבה, הצביעות שם באמת חוגגת. אותו ראש עיר ואותה עירייה שמטיפה כל הזמן לאומניות ולשוויון ולחיבוק, ובאמת אהבו את הגר בקרבכם, הם אלו שמפרידים בפועל בין ילדי ישראלים לבין ילדי מסתננים, שלא נדבר בכלל על ילדי מסתננים בלתי חוקיים שנוסעים לצפון תל אביב, שם בכלל אותם יפי נפש לא מוכנים שחס ושלום אותם ילדי מסתננים התערבבו עם ילדיהם התיאורים, אבל בדרום תל אביב זה היה בסדר לגרש תרתי משמע, כן, בפועל את ילדי האזרחים הישראלים ולהכניס לשם במבנים באמת הוליוודים, כמו שהוא אמר, חדשים מדהימים, יש לציין, במאות מיליונים שהעירייה בזבזה למען אותם ילדי מסתננים. אבל יש לציין, בועז ואיתמר, שבשאר הערים זה לא ככה, כי שאר הערים זה לא מדינת תל אביב, אין להם את אותם תקציבים, אין את אותו כסף. אני מסערת, אגב, שאני צועקת, אני פשוט לא שומעת את עצמי מהרעש כאן, אז אני מסערת על הקול הגבוה. אותם ערים אחרות שאני למשל לוד שביקרתי בה, ראיתי מתוך 6 כיתות היו אולי 5 ילדים ישראלים, כל השאר היו ילדי מאגרים. שתבינו את המצוקה של אותם ילדים ישראלים שאין להם ברירה, כי הם גרים באותם שכונות והם נאלצים להיות שם עם מורים שלא יודעים איך לתפעל את הדבר הזה. אז אין מספיק תקנים, אין מספיק תקציבים, הם בכלל לא יודעים איך ללמד בכל כך הרבה שפות שונות, וזה מחדל, זה מחדל עצום. ולכן אני באמת העברתי לאחרונה את שיקום השכונות לאותם ערים שלא מסוגלות להתמודד עם זה, כמובן בד בבד להמשך קידומה של מדיניות הגירה והוצאת המסתננים הבלתי חוקיים. אבל עצם העובדה שבהחלטה הזאת הפכנו את שכונות ברחבי מדינת ישראל לשכונות בעלי אזורי עדיפות לאומית, אני רוצה שתבינו, אזורי עדיפות לאומית היום זה ערים שנופלות עליהם רקטות, אוקיי? שיורים לשם טילים. כך היום ממשלת ישראל החליטה להתייחס לשכונות בעלי ריכוז גבוה של מסתננים בלתי חוקיים, ואני חושבת שזו בשורה אמיתית כדי שסוף סוף ייקחו אחריות על המחדל הזה. אבל אני רוצה להגיד בד בבד, תראו, הנושא של המסתננים רחוק מלהסתיים, וזו בעיה אקוטית וקשה. ולמי שלא יודע, אתמול, לא שומעים אותי? שומעים אותי? אתמול הייתה צריכה לעבור, אתמול הייתה, הם פשוט התקרבו אלינו, המסיבה כאן התקרבה אלינו. תוציא פרסקופ, תוציא החוצה, כן. אוקיי, אני לא... כן, אם שומעים אותי אני אמשיך לדבר, שומעים אותי? שומעים. אז אני אגיד שאתמול הייתה צריכה לעבור החלטה בכנסת שהיא על רוב סיעות הבית בעצם, שהסכימו, וזה חוק יסוד ההגירה. חוק יסוד ההגירה, זה מאוד קשה לדבר ככה, אבל אני אמשיך. חוק יסוד ההגירה הוא מה שבעצם היה אמור להציל את הרוב במדינת העם היהודי. הוא מה שהיה אמור בעצם להפסיק את העיקור והסירוס של בגץ, ובכלל כל שופטי בית המשפט העליון, מלהחליט מהי מדיניות הגירה במדינת ישראל. רוב סיעות הבית היו אומרות להצביע על זה, אבל כחול לבן בפוליטיקה קטנה, זולה ודמגוגית, הפילה את החוק של אישה היה אמור לעלות אתמול להצבע. אני מקווה שאת שומעת אותי, אני רוצה לשאול אותך על ה... עזיבה של גדעון סער והקמת המפלגה החדשה, מה את חושבת בעניין הזה? תראה, גדעון עשה את הבחירה שלו, באמת חבל לי על הפילוג. אני חושבת שלא מפלגים בית שהוא אמיתי והוא מלוכד, אבל זו הבחירה שלו. הבעיה שלי היא יותר עם הגברת שאשא ביטון, שבאמת בפופוליזם חסר תקדים, מהרגע שהתמנתה ליושבת ראש ועדת הקורונה והלכה נגד החלטות הממשלה. אגב, יש לא מעט אחריות על ההחלטות הפזיזות והלא לא, באמת, הלא אחריות האלה, רק שנייה, תן לי לסיים, שהובילו לגל השני. ואני אומרת, אם את בוחרת לעשות את זה,
אם את רוצה לעשות את זה, אין בעיה. תעשי את מה שעשה חברך שפתחתם בקמפיין עכשיו, תחזירי את המנדט לליכוד ולבוחרים. לא נבחרת בשביל לרוץ על מפלגה אחרת. חברת הכנסת מאי גולן, דברים ברורים ונוקבים. תודה רבה לך. חג שמח. ותשתדלי, אם את בתל אביב, את בראש של העירייה, לא להתערבב עם השחורים יותר מדי, כי נראה שהמדיניות של העירייה שם אפרטהייד לגמרי. אז בזהירות. תודה רבה, חברת. תראה מה יעשו לך עכשיו בטוויטר. וואו, איזה כיף, יש מה לדבר. באמת, לכל דבר ועניין. ועכשיו לנושא לא פחות עצוב ובעייתי, שמלווה אותנו הרבה זמן. משבר הקורונה הוא עדיין איתנו, ויכול להיות שאנחנו הולכים לקראת סגר, וכדי לברר מה באמת קורה, עלייה בתחלואה, אם אנחנו לקראת עוד סגר, כל ענייני החיסונים, נמצא איתנו מנכ"ל משרד הבריאות, פרופ' חזי לוי, שלום. מר לוי, שומע אותנו? ערב טוב. כן, שומע, ערב טוב. דבר ראשון, נגיד לצופים שלנו שאתה בבידוד. אכן. כן, בעצמך, איך עובר, הכל בסדר? יש לך מה לעשות בזמן הבידוד? אתה לא מבין כמה. אני מתאר לעצמי. טוב, דבר ראשון, אולי תכניס אותנו באמת למה תמונת המצב, וכמה אנחנו באמת קרובים לריסון מודק או הגבלות חדשות שהולכים לבשר לנו עליהם. אנחנו די קרובים לריסון מודק, וזה הדבר שאני מניח שידון בקבינט ביום ראשון. אנחנו מעל 2,800 חולים ביום, אנחנו עם שיעור מאומתים של מעל 4%, זה מקדם הדבקה גבוה, אלה מדדים שפחות או יותר אמרנו עוד לפני חג החנוכה, ואנחנו קרובים מאוד לריסון מהודק. שזה מה אומר? איזה מגבלות אתם הייתם ממליצים משרד הבריאות להטיל על האזרחים? שזה אומר שוב מגבלות על המסחר, חנויות, לרבות חנויות רחוב, ביג, שזה אומר לימודים, בערים האדומות והכתומות רק עד גיל הגן, לא בערים הירוקות ששם הלימודים ימשיכו כרגיל, שזה אומר צמצום נושאים התחבורה הציבורית. אנחנו גם דנים כרגע לגבי השבים ארצה מהמדינות, לגבי הידוק הבידוד והבדיקות שם, כך ששגרת החיים שאנחנו נמצאים בה כעת תופר כנראה ותהיה מהודקת יותר. פרופסור לב, יש את כאלה, אני קורא להם האזורים האלה שאומרים לא להתחסן ולא צריך, אבל אתה אמרת שלא לתת עדיפות, בוא נקרא לזה לסלבס, למוכרים בחיסונים. אני אמרתי שאנחנו קבענו קבוצות תעדוף שתתחלנה ביום ראשון מצוותי בתי החולים וקופת חולים, לאחר מכן המבוגרים וקבוצות הסיכון. אנחנו נמצאים עם כמות מסוימת של חיסונים, וכמות החיסונים הזאת תלך ותגבר, ככל שהזרם ארצה ילך ויגבר בימים הקרובים, כך שליך שיהיה לנו מספיק חיסונים, נוכל לחסן גם את כלל האוכלוסייה, לרבות הסלג. אני מודה להם סך הכל על רצונם להתחסן, להצטלם. לא, פרופסור לוי, מהדיווחים היום, תקן אותי אם אני טועם, לא עשו את זה בהתנדבות וגיל ושמחה, אתם עובדים לשלם להם. אני לא מכיר דבר כזה, אני לא מכיר הצעות לתשלום, זה גם לא הנחיות שלנו מן הסתם, ואני אברך אותם לכשנחסן אותם, וזה יקרה בקרוב, והם יוכלו להתחסן נוכח פני האומה, ובכך להגביר את ההיענות, זה דבר... אז אם אני אוכל להתעקש איתך רק על הנקודה הזאת כדי להבין, אתה אומר, מנכ"ל משרד הבריאות, לא יהיה תשלום לסלבס עבור החיסון. חלילה וחס. אם הסלב לוקחים חלק, וחלקם לקחו עד את החלק, בתשדירי פרסומת של משרד הבריאות, בתשדירי שירות של משרד הבריאות, זה דבר אחר. בגין חיסון לא יהיה תשלום. דיברת על כך שאם נוכל נתחיל לחסן וכו', מה יקרה עם אלה שיסרבו סנקציות או מניעת הטבות מסוימות? זה משהו שבאמת על הפרק? אנחנו מציעים דרכון, אני לא שומע אותך שיחה. אני שואל אם הסנקציות זה דבר שנמצא על הפרק. לא, אנחנו לא יכולים לחייב חיסון, ולכן גם לא ניתן לעשות סנקציות. יחד עם זאת, אנחנו מציעים ויהיה דרכון ירוק לכל אלו שחוסנו, דבר שייתן להם הקלות ועדפות בכניסה למקומות, בחוסר צורך לחוות בידוד וכיוצא בזה. הדבר הזה גם יכול להיות בינלאומי, יש כרגע תכונה כזאת של ייצור דרכון ירוק בינלאומי, שאולי גם מקנה הקלות בטיסה לחול, בהסתובבות בחול, אבל לא תהיינה סנקציות, משום שאנחנו לא יכולים, על פי החוק, גם לחייב להתחסן. דברים איזה. כן, תודה רבה מדי. לך, פרופ' חזי לוי. אני מקווה, אני אחל לך בהצלחה במבצע החיסון, כי גם הבידוד כמובן, אבל גם בהצלחה במבצע החיסון, כי בסוף, עם כל הקלישה... אבל תראה, תמיד בחיוך, תמיד שהוא מתראיין זה עם חיוך, כן, והכל רגוע, וככה צריך להיות, אוהב, בלי לחץ. והכל בסדר. תודה רבה, חג שמח. תודה רבה.
ערב טוב, והעיקר שנמשיך להתנהג כשורה עד שנתחסן. אמן, אמן, אמן. תודה רבה. נצא להפסקה קצרה. אמר משהו מעניין, דרך אגב. כן, אמר כמה דברים מעניינים. שני דברים מעניינים מאוד. אחד, לא יהיה תשלום לסלבס, תמורת החיסון וההצגה שלו. ואין סנקציות. השני שאתה שאלת אותו, לא יהיו סנקציות, אבל יהיה דרכון ירוק. משהו יהיה, משהו יהיה, אבל לא, סנקציות לא יטלו עליכם, אפשר להיות רגועים. תרצה לקנות משהו חדש, אז אתה האחרון בתור אולי. תרצה להיכנס לכל דבר. כמו שהגדרנו, הטבות כאלה של... כן, אנחנו להתחסן בקיצור. מה שבטוח יש זה הפסקה ופרסומות. יאללה, קדימה. יאללה, יצאנו. תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו נעבור למשהו של הדקות האחרונות, היועץ המשפטי לממשלה וממלא מקום פרקליט המדינה ועוד כמה דברים אחרים, אביחי מנדלבליט. מודיע לשר הסייבר דודי אמסלם שהוא יוכל לחתום על המכירה של וואלה למקום אחר. אין מניעה. אין מניעה, אני רק אגיד, אנחנו נפנה עכשיו לאורזין שמחורות, ולפני זה אני אגיד רק לצופים, תמיד, כשגוף ממשלתי בכלל, אבל בעיקר הפרקליטות והיועמ"ש, שזה אותו דבר, משחררת איזושהי הודעה בחמישי בשמונה וחצי בערב, הם לא רוצים שידברו עליה. שזה יישאר סתום ככה. אנחנו נדבר עליה וננסה להבין מה המשמעות. שמחה רוטמן, עורך דין שמחה רוטמן, מה שלומך? שלום וברכה. אז בוא תסביר לנו מה אנחנו לא מבינים. טוב, אז באמת, האמת, זה היה יכול להיות די משעשע, כי כשאני פה ראיתי את הפנייה שפנה השר אמסלם ליועץ המשפטי לממשלה, אני חשבתי שהוא מטריל אותו והטרלה מצחיקה. מה זאת אומרת? הוא אומר לו, תקשיב, אתה מבקש שאני אאשר את מכירת וואלה, מחר אתם תגידו לי שבגלל שמדברים עליי בוואלה ויש עליי כותרת בוואלה, זה נקרא סיקור רועד, בוא, אני מבקש ממך אישור שהכל בסדר. עכשיו, זה היה פנייה שהיא סוג של הטרלה, שהיא בהחלט במקומה, לאור העובדה שכל ההתנהלות של הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה סביב תיק 4000 והסיקור הרועד, האווירה המומצאת הזאת, היא הטרלה, אז זו הטרלה עולמת. התשובה במקרה הזה, אני אפילו לא יודע איך לראות אותה. הוא בעצם אומר לו, כן, כן, זה בסדר. לפי מה שרשום, כן, ניגוד העניינים שלך זה בסדר. אבל המשפט המפתח בעיניי, בתשובה של מנדלבליט לשר, הוא אומר, זה מצוין שפנית, זה טוב שפנית, זו הדרך הנכונה לפעול. כל פעם שיש לכם ספק, האם מה שאתם עושים, הולכים לעשות זה קדים או שלא קדים, תפנו. עשה לו חיזוק עכשיו, חיובי, מה שנקרא. נתן לו חיזוק חיובי. בפועל, מה שיש פה, זו בדיוק הבעיה. למה הפללת הפוליטיקה, מה שאנחנו רואים, מה שנקרא תיק 4000, להפוך סיקור אוהד לעבירה פלילית, לשוחד, וכל הדברים האלו, זו בדיוק הבעיה. כי המטרה האמיתית של המצאת העבירות הפליליות, מלבד, אפשר להגיד, תפרו תיק, רצו להפיל את בנימין נתניהו, סיפורי סבתא. המטרה האמיתית בהמצאת עבירות פליליות מוקרצות עבור נבחרי ציבור, זה המכתב הזה. שכל צעד שהם רוצים לעשות, הם יפנו קודם ויבקשו אישור, וככה היועץ המשפטי לממשלה יהפוך מי להיות יועץ, יהפוך להיות מרכז הכוח, ואף אחד לא ירים את ידיו ואת רגליו בממשלה בלי מכתב אישור. שמחה, בוא, יהפוך. אבל אני חייב להגיד שבהפסקה איתמר זרק לכאן איזו ספקולציה שהיא נראית הגיונית מאוד, שזה גם... משפטית יותר. כן, משפטית לראות, הנה גם לא הייתה בעיה, ומה שאצל נתניהו הייתה כן בעיה. בדיוק, כן, את הרוע השארתי. שמחה רוטמן, זה נראה לי יותר שם, כן, תודה רבה. תודה שהערת לנו את הדבר הזה. תודה, תודה רבה. אני אגב אזכיר גם שמנדלבליט צריך להחליט אם להעמיד לדין את וואלה. הוא עדיין לא הודיע רשמית אם הוא עומד בדין. לא יעמד. שמה עדין, שמה זה, כן, בדיוק. יש כאלה שלא אוהבים ללכת עם מסכות, מוטי קסטל, מה אתה אומר? נכון, יש קבוצות גדולות של מכחישי קורונה, ברשתות החברתיות הקבוצות הללו מונות אלפים. התרגלנו, ובצדק, לומר, הזויים וכדומה, אבל כאשר הם יוצאים לרחובות במאות, ללא מסכות, זה כבר הופכת לבעיה הרבה יותר קשה. וחמורה, בואו נראה את הכתבה שהכנו. בחודשים האחרונים אנחנו עדים ברשתות החברתיות למלחמה בתופעת החדשות הכוזבות, מה שנהוג לכנות פייק ניוז. בשונה מהמדיניות כלפי פוליטיקאים, קבוצות של מכחישי קורונה צצות כפטריות אחרי הגשם. החברים בקבוצות מפיצים מידע כוזב המהווה סכנה ממשית לכלל הציבור, והקבוצות צוברות אלפי חברים. אנחנו נארגן את זה. אנחנו נחליט, אנחנו נקבע את המהלכים, לא נקבע. כך נשמע מנהל אחת הקבוצות בשיחה עם ערוץ 20.
קרה להפסיק, תשמע, זה דיקטטורה, זה הולך לכיוון אחר, הקורונה זה וילון, זה מוסך ראשון, אחי, לסדר עולמי חדש, ל-5G, למעקבים, לחיסונים, לשבבים, כבר עכשיו יש תוכניות שבונים 13 מתקני כליה בקרמיאל, שגנזו הודיע לפני חודש שמחלקים את הארץ ל-13 אזורים. יש הכל, יש לי תוכניות של הכל, יש לנו פשוט... אנחנו מעטים מול רבים, אוקיי? אחת הקבוצות הללו נקראת בשם הפשוט מורידים מסכות. חברי הקבוצה טוענים כי הקורונה היא המצאה, כי המסכות מסכנות אותנו ואינן יעילות. הם קוראים לאנשים להסיר את המסכות, ובאותה קבוצה אף קראו לאנשים לצאת ולהפגין. ראיתי במודעה שלכם שההפגנה היא ללא מסכות. נכון, היא ללא מסכות, כי אנחנו לא נשים את הסמרטוט הזה על הפנים ונסכן את עצמנו. ומה לגבי החוק? מה מבחינת חוק? זה לא חוק, זה תקנה, ואני מצפצפת על כל חוק שהוא מזיק לי. השבוע התקיימה הפגנה נוספת, במהלכה יצאו האנשים לצעדה ברחובות תל אביב, תוך שהם שורפים מסכות, מפצירים לציבור להוריד את המסכות ולסכן בכך חיי אדם. המשטרה שהייתה מודעת לעניין לכאורה, לא עשתה דבר. את השוטרים המתוקים חונקים את הפה שלהם לחינם. זה מדהים איך לא אכפת להם בכלל השוטרים. המשטרה לא התערבה בסיפור הזה? אז זהו, זה מה שמעניין. אני מודה מאוד למשטרה. אני מקווה שהיא תמשיך בדרך הזאת, שהיא לא נתנה כנס אחד, ואנחנו מקווים שהיא לא תיתן כנסות. קבוצה נוספת נקראת שקורונה. אחת המגיבות בדף הפייסבוק אף כתבה, הסבירה לביתה על הנושא, וכרגע מתארגנת מחאה משותפת של בנות הכיתה כנגד ריחוק חברתי. אומרים לא לדיקטטורה, מפסיקים לפחד, חוזרים לחייך, מסכה מסמלת עבדות. כחלק מהתופעה שפושטת על המדינה לצערנו, גם כאן האנשים לא מתביישים ומשווים בין תקנות הקורונה לפשעי הנאצים. הוא לא אמור להמית אותי החוק הזה, גם לנאצים היו חוקים שהרגו אנשים. רגע, את משווה בין הנאצים למה שקורה עכשיו? אני משווה בין התהליך של הנאציזם, כל התהליך של הנאציזם הוא אותו תהליך בדיוק, אבל אחד לאחד, תקנות הזויות שכפו על האזרחים. קבוצות רבות ונוספות המכחישות קורונה קיימות בפלטפורמות שונות. הסכנה שבהן ברורה ומוחשית, ונדמה כי הגורמים הרלוונטיים גוררים רגליים ונשארים חסרי אונים מול התופעה החמורה. טוב, כרולות שאני בדקתי, לא מצאתי אצלי שבבים שהכניסו לי. יש לך 5G אתה. כן, יש לי כבר 5G, כן. לא, אני לא קרה כלום, אני מחכה שיצא איזה שבב, יעוף משהו, לא קורה כלום. לא ש5G כזה עובד, אבל בסדר. חברת פייסבוק, אנחנו מבינים מטפלת בעניין, מה משטרת ישראל אומרת בנושא? משטרה אומרת לי, משטרת ישראל פועלת בנחישות בביצוע אכיפה במרחב הציבורי, בריכוזי קהל ובכלל זה באירועי המחאות השונים. המשטרה נמצאת בתיאום עם מארגני המחאות במטרה למנוע מראש הפרה של ההנחיות, ובמקרים בהם בוחרים המשתתפים שלא להישמע להנחיות, הרי שהשוטרים רושמים למפרים דוחות בהתאם. נמשיך לאכוף את התקנות בכל רחבי הארץ ובפרט במחאות, ולצד זאת אנו קוראים לציבור להישמע להנחיות ולקיימן ללא יוצא מן הכלל למען שלום הציבור ובריאותו. מוטי קסטל, תודה רבה. מכאן אנחנו עוברים לחוק הלאום. עורך דין אילן ציון, שמאוד אוהב את בג"ץ ואת מערכת המשפטית בישראל. מה קורה עם הסיפור הזה? טוב, אני רוצה להביא את זה מנקודת מבט שלא מדברים עליה בכלל. אנחנו צריכים להבין על מה... רגע, בוא נזכיר לצופים. בשבוע הבא דיון סופר דרמטי של בג"ץ בחוק יסוד הלאום, בניגוד לכל מה שנהוג עד עכשיו ביחסים שבין הכנסת לבית המשפט העליון. ב9 שופטים הולכים לדון, 11 שופטים, סליחה, אני מתבלבל עם החוק לאום. כן. 11 שופטים, משהו חריג ודרמטי, ובוא נשמע. בדיוק, אז עכשיו הדיון הזה שדיברת עליו, הוא דרמטי עוד יותר ממה שאנחנו חושבים. לא רק זה של בג"ץ, אנחנו יודעים שאין סמכות בכלל לדון בזה, והוא בעצם כבר לא מזמן לקח את הסמכות לבטל חוק יסוד, עכשיו הוא מטפל בחוק הכי חשוב שלנו, החוק שנמצא בסלע הקיום שלנו, זה חוק הלאום. זה לא הסיפור פה, רבותיי. הסיפור פה הוא על הזרמת אוכלוסייה, שימו לב טוב, על הזרמת אוכלוסייה
לא יהודית, לתוך המרכזים של האוכלוסייה היהודית. כל הסיפור, אגב, שמעתם ודאי, מתחיל בקרמיאל. היה פסק דין לקרמיאל לפני מספר ימים, של משפחה שרצה לקבל מימון להסעות לבית ספר, נכון? על סמך חוק הלאום, זה הסיפור בעצם. כל הרעיון בעצם עכשיו, שאם הסעיף הזה, והסעיף, יש רק סעיף אחד בחוק הזה שהוא חשוב, חוק הלאום למעשה. סעיף 7 שאומר שהמדינה הוראה בפיתוח התיישבות ערך לאומי, יהודית. זאת אומרת, בית המשפט העליון רוצה בעצם לגזול, לפרק בעצם את החוק הזה מהאפשרות להקים התיישבות יהודית. התוצאה של הדבר הזה תהיה בעצם שהמדינה... אגב, סעיף גם שמתנו אותו, סרסו אותו בצורה... צודק לגמרי, מתנו אותו בצורה מאוד משמעותית. ברגע שהם ימנעו מאיתנו להקים התיישבות יהודית, המשמעות היא בעצם שאפשר עכשיו להזרים חופשי אוכלוסייה לא יהודית לתוך המרכזים של הערים שלנו. עכשיו, לא רק זה, צריך גם להבין. גם המימון, עכשיו כל בן אדם יוכל לבוא, אני רוצה לקבל מימון לבית ספר, לנסוע לבית ספר ערבי, אני רוצה להקים מסגד, אני רוצה... ואנחנו רבותיי הולכים לקבל הזרמה אדירה של אוכלוסייה לתוך המרכזים שלנו. לכן מדובר בדיון לא רק שהוא חורג מכל סמכות, מדובר בדיון שיכול להפוך את הערים שלנו, הם יפסיקו להיות ערים עבריות, אנחנו נפסיק עם הרצף העברי, תיפסק ההומוגניות שלנו. רבותיי, אנחנו בסכנה נוראית מהדבר הזה. מדובר בדבר חמור עוד הרבה יותר ממה שחושבים. ואני... זה חלק מההתערבות הרגילה בכל נושא, אז גם בזה, אתה יודע, זה כבר לא... כן, אבל פה הסיפור הזה, תראה, חוק הלאום, נאמר חוק היסוד, השינויים בחוק היסוד הממשלה וחוק הממשלה שהגיעו לבג"ץ ומדנים בו, אני יכול להבין את ההיגיון, זה עדיין חוק יסוד, אתה צריך להודיע לאזרחים לפני הבחירות מה הולך להשתנות, אבל פה חוק שעבדו עליו לא פחות משבע שנים, עבר את כל הקריאות בכנסת אחרי הכל, בצורה הכי מוסכמת שכולנו מכירים שעובד בחוק יסוד ובג"ץ, עצם הדיון בדבר הזה, זה הפיכה שיפוטית בלי להחליף. חד וחלק זו הפיכה חד משמעית, אבל לא סתם רבותי הפיכה. מדובר על זה לא יהיה לנו יותר ערים עבריות. זה המטרה של הסיפור פה. אם בקרמיאל, ואתם יודעים שמנדלבליט דיבר כבר על קרמיאל במסגרת הבג"ץ הזה, הוא דיבר על זה... הוא אמר שהייתה פסיקה שגויה. הוא אמר שהפסיקה שגויה. לא, מה המשמעות בעצם? עכשיו זה בעצם הזמנה עכשיו לכל האוכלוסייה הערבית, הלא יהודית, להיכנס לערים, לקבל מימון לבתי ספר שלהם, למסגדים וכו'. זה בעצם הולך להפוך את כל הערים שלנו לערים לא יהודיות. זה המשמעות. לאיפה יהודים ילכו? מה יקרה לנו עכשיו? אנחנו נצטרך לברוח מהארץ שלנו למקום אחר. אנחנו צריכים להבין פה שמדובר פה על איום קיומי לכל ילד במדינה הזו. אנחנו נמצאים בסכנה, ותוסיפו לזה, תוסיפו לזה את הסיפור הזה שבמקביל, בגץ עמל, כן? תזכרו, בגץ זה ברק, זה אותו בן אדם. בגץ עובד על המשנה של ברק. השופטים עצמם, לדעתי, הם עובדים כאוטומט, אבל הם מבצעים את המשנה שלו. הוא בעצם עובד כדי לפרק אותנו מהרוב היהודי. אנחנו יודעים את זה, כבר דיברנו על זה הרבה פעמים. זאת אומרת, מצד אחד מורידים את הרוב היהודי, מצד שני מזרימים את האוכלוסייה הערבית לתוך הערים המרכזיות שלנו. רבותיי, יש פה רדיפה אחרי העם היהודי. זה הסיפור האמיתי פה. אילן ציון, תודה רבה על הדברים האלה. מכיר שבוע הבא כנראה, כן. כן, בוא נעשה ככה מעבר חד. אגב, גם בג"ץ אמר שהדיון ישודר, אז מי שירצה לראות את הדיון, ואני מציע מאוד לראות את הדיון הזה. זה החבר'ה שלי מתרצו, ומי שפעל בעניין הזה. תראה את החרדים שמתגייסים לפלוגת תומר בגבעתי, אותה פלוגה שאופר וינטר... כולם מפיצי מחלות. כולם מפיצי, כן, אסור, אסור, באמת. תראו איזה יופי, תראו. אחלה מצלם זה. אחלה מצלם. שמע, יש גם תמונות שלא אלינו, אבל אתה רואה את הפירות עד לכאן, חבר'ה שמתגייסים. ותשמע, אתה מצפה במדינה שמתנהלת ליברמנית, חלק מכלי התקשורת שמתנהלים ליברמנית ולפידית, שיורדים כל הזמן על החבר'ה האלה, החבר'ה האלה שהתגייסו, תומר בגבעתי זה חבר'ה שהפלוגה הזאת, אלה טירונים, אבל המבוגרים שבהם, כבר תפסו מחבלים, והצליחו למנוע כל מיני דברים. הם שומרים על ליברמן, הם שומרים על לפיד, הם שומרים על אלה שמלכלכים על הציבור החרדי. אבל לא ראיתי איזה ציוד של ליברמן על גיוסים האלה, על הגיוסים. האיש הזה היה שר ביטחון, שכחנו. הנה, שני דברים אני אגיד לך. הראשון הוא, יש לי הרבה טענות לציבור החרדי על הגיוס. אין בכלל מה לדבר, קטע מוסרי על החברה החרדית, אבל התמונות האלה, אתה יודע, אולי זו התחלה של משהו, ונוכל להתחיל להתקדם. ובלי קשר, יש לי בן 6, מאז שהוא נולד, אני רואה תמיד את התמונות האלה.
משהו בי, אתה יודע, משהו ביזז וזה... לא, גם כאילו מרגש אותי, אבל גם, אתה יודע, קצת מפחיד. אבל אתן לך נתון שהשבוע נחשף בוועדת חוץ וביטחון. יש עלייה בשנים האחרונות של 50% באנשים שמוציאים פטור על רקע נפשי. וגם דיברו שם על תעשייה, אתה הולך, משלם לרופא 1,500 שקל, והופ, הלך לך פטור. ואני חושב שזו בעיה הרבה יותר חמורה לדבר עם כל הביקורת של החרדים. יש לי ים ביקורת על החרדים, כן? בסוף, החרדים פחות משתמטים, אתה יודע, בשביל הולכים ללמוד תורה, יש להם איזה ערך שהם מאמינים בהם. יש לנו בעיה רצינית בציבור החילוני, ואני חילוני, אוקיי? שהוא משתמט באמת לשם ההשתמטות. גם דובר בוועדת חוץ וביטחון השבוע, אני לא זוכר אם זה הרמטכ"ל, ראש אכ"א אמר, שגם נהיית לגיטימציה לדברים האלה, ולהפך, מי שלא הולך, מי שלא מתגייס, הוא בעצם יוצא גבר, ומי שכן מתגייס יוצא פרייר, וזאת בעיה שהלפיד והליברמן לא ידברו עליה. לפחות הציבור החרדי והנציגים שלו אומרים, כן, אנחנו לא הולכים לצבא, זה הערך שלנו, שם אנחנו הולכים. אנחנו צריכים להסתכל גם על עצמנו, לפיד וליברמן, גם אני, גם אתה. כן, ולהגיד, חברים, יש לנו פה בעיה, הצבא הזה הולך ונשחק, הוא כבר לא צבא עם, 50% עלייה בפטור על סעיף נפשי, אני לא זוכר שיש פה מגפת סכיזופרניה, או מניה דיפרסיה, או דיכאון מחוץ לאולפן. כמו שאתה אומר, לא ראינו את לפיד ו... שאלות קשות. אז פחות פרגן לחבר'ה האלה שעושים מה שצריך והולכים לשמור עלינו. כן, ושרים, ומרוצים, ומבסוטים, וזו פלוגה... מכין שרת אתם. פלוגה שהיא קרבית, צריך לומר. מה זה קרבית? גם פלוגה מצוינת. גם פלוגה מצוינת, כן. תומר, פלוגה תומר בגבעתי, בכלל כל חיילי צהל צריך לומר להם תודה. שיהיו בריאים. על מה שהם עושים, ומכאן לתחזית. אתה רוצה לנחש מה מצפה לנו? לא, אני רוצה לשמוע, אין לי מושג. אני משאיר את עצמי במתח. אין לי מושג. אני פריק של מזג אוויר. ליאור סודרי, מטאוטק, אלן, מה קורה? ערב טוב. נו, מה הולך להיות? ממחר בבוקר עדיין ייתכן גשם מקומי, היה לנו יומיים סוערים, עם כמויות משקעים גדולות מאוד. חבל על הזמן, לא הפסיק הגשם. נכון מאוד. ממחר אנחנו מתייצבים בהדרגה, ואפילו סופה, שנוח לטיולים, מזג אוויר נעים, בלילה קר, וכבר אנחנו רואים באמצע השבוע הבא סיכוי למערכת גשם נוספת. מה זה מערכת? ראיתי דיבורים שמתבשל משהו. כרגע זה עדיין משתנה בין עדכון לעדכון, אבל אנחנו רואים מערכת גשם די יפה, ואנחנו מקווים שהחודש הזה, ההמשך שלו עוד יהיה... תגיד, לא הבטיחו לנו שהולך להיות לנו חורף ממש קשה. עד עכשיו נובמבר היה מצוין גם ביחס לממוצע, ודצמבר גם צועד בצעדים יפים. נכון מאוד, נובמבר היה סופר גשום. דצמבר עד עכשיו הוא די גשום, בעיקר בצפון, עדיין בערי ירושלים, בערי יהודה. שם אנחנו צריכים את זה. נכון, נכון מאוד. בדרום קצת, חסר לנו קצת גשם, אבל הכיוון הוא חיובי. ואם זה יימשך ככה, אנחנו צועדים לכיוון פתיחת הסכר שכנראה תהיה לקראת סוף מרץ. ואז נגיע לכנרת המלאה ויהיה לנו קורונה ולא נאכל עוד פעם. לא. איך נדפקה השנה הזאת, יאללה. בעזרת השם. צריכת אבל קצת להיות. עד פסח, לא, ועד פסח דתי כבר נוכל לצאת טייל והכל יהיה בסדר, ונחזור לשגרה. תשמע, יש שם את חוף תכלת שהוא מדהים. אתה פשוט לא אוהב גשם, ואני אוהב גשם, אתה מבין? לא, אני אוהב גשם, אבל... תביא לי כמה שיותר, ליאור. אני אוהב, אני אוהב, ברכה אני אוהב. תשמע, אני רוצה להראות לך רגע לקראת סיום, תודה, ליאור סודרי מטאוטק. ימינה, הודעה של ימינה לפני כמה דקות. נביר כי יושב ראש ימינה נפתלי בנט דחה לסף את הצעת הליכוד להיכנס לממשלה תמורת תיק הביטחון ועוד שני תיקים בכירים וכיבודים נוספים. אני שעשו לו פה סיבור. כנראה שלא. לא, אבל נביר, העיקר להעביר. אנחנו מכירים, לא יודע, אולי כן, אולי מישהו פנה, אולי לא פנה, אולי כן, אבל נתניהו יודע מה הוא עושה. צריך לומר בעניין הזה, תרשה לי לסיים איתך עם קצת כדורגל. בטח. אתה יודע, אני בעי עכשיו בתקופה הזאת. איזה גביר בכדורגל? אני בעי, מי ראשונה בליגה? מכבי חיפה. מכבי חיפה, אני לא זוכר את זה שנים. היה ניצחון השבוע 1-0, שהיה צריך להיגמר 3-0, והם קצת ירדו. יכול להיות גם הפוך? לא, הם ירדו, זה מה שמטריד אותי, זה מה שאני בא להגיד. חצי ראשונה מצוינת. אבל וואי, מתי פעם אחרונה מכבי חיפה לקחה אליפות 2000 ו... כן, אתה יודע... 11-12, אני שלמי. אתה יודע, מה מטריד אותי בכל העניין הזה? זה שאם השנה מכבי חיפה תיקח אליפות, זה ללא קהל. חכה, זה הזוי. אז מה אתה כזה פסימי? מי אפריל? אתה יודע, כל הליכות זה חוף דדו וזה, אבל אתה יודע, דיברנו קודם קצת על מכבי חיפה, כי שנינו אוהדים, צריך לומר. נראה לי, אנחנו פעם היחידה שאין כאן הפועל של ביתר ירושלים. כן, בגלל זה אני מדבר על זה, אני מרשה לעצמי לדבר עכשיו. אבל לא, ביתר לא יכולים לדבר עכשיו, יש להם בבעיה, הם בבעיות עם... גם עם חוגג, גם עם אמירתי. הכל בסדר. ביתר אחלה קבוצה, בלי קשר. אבל צריך לומר, אתה יודע, הכדורגל הישראלי זה לא מה שהיה לפני הרבה שנים. מכבי חיפה של 93-4, ואחר כך 2003. 2000, כן. לא רק מכבי חיפה, בכלל. הגעות לליגת אלופות, גם המון זמן אף קבוצה ישראלית לא מגיעה לליגת אלופות. לא מגיעה לליגת אלופות, ושחקנים שזכינו להכיר אז, כמו, אני יודע, קנדאור, או זרים ברמות האלה לא יכולים להגיע כבר לארץ. לא יגיעו לכאן יותר לעולם. אתה יודע... גם ישראלים עצמם בעצם. גביני,
יעקובו, ונימה שנחת פה, לא ברור מה הוא עשה כאן בכלל. למרות שרוקביצה, שהוא החלוץ של מכבי חיפה, הוא גם, הוא לא שחקן ברמה ישראלית. שחקן רמה אחת מעל יופי של חלוץ. אבל אותו לא גילו בקודם, זה אולי זה העניין. לא, הוא גם קצת מבוגר, הוא מבוגר קצת. כן, אבל צריך באמת להסתכל על הכל. יאללה חיפה. יאללה חיפה, יש כדורגל מעניין השנה. זה ביתר, אנחנו חיפה. אבל לא נדבר יותר מדי, כי בעוד שבועיים נבוא נהיה מקום שלוש. עזוב אותך, אנחנו מגילים. טוב, אבל חיפה, חיפה, עיר עם תחתית. תודה רבה, הייתם מפרסמן, תענוג. תודה גם לכם, תודה לכם. המשך צפייה מהנה, תענוג, תענוג בערוץ 20, יש הרבה מה לראות. תראו מיד אחרינו. חג שמח.